אז שלום, ברוכים הבאים לריאליטי מחנה הקיץ של גלי. אז מה זה אומר? אז בסדרה הזאת, בריאליטי הזה, יהיה משימות, אתגרים, פרסים ועוד מלא דברים. אני לא אעשה לכם ספוילרים, אז בואו נכיר בבקשה את המתמודדים שלנו. אוקיי. אז היי, אני בן 20 ובאתי לריאליטי מחנה קיץ גלי כי זה נשמע מעניין ויש משימות וזה מזכיר לי את הצופים שהייתי פעם, אז כן, מחכה כבר להכיר את כולם. קוראים לי אלה, אני בת 21. אני באתי לכאן כדי לראות אם אני מסודרת להישאר עד הסוף, וגם בא לי שיכירו אותי, אז באתי לכאן, ונראה לי אני יכולה להגיע די רחוק. כן, ואני מקווה שיהיה פה אנשים נחמדים. ביי, נתראה בריאליטי. היי, מה נשמע אחים? אוקיי, אז קוראים לי עידו, אני בן 19, אני מת על כדורגל, ובאתי לפה כי אני חייב לאתגר את עצמי, וכזה, כל החברים שלי אמרו שאני לא יכול, אז באתי לפה כדי להראות להם שאני כן יכול, והם התגרו אותי. אז כן, זה אני, עידו. סבבה. איך זה מטונף. מקווה שאני לא ראשונה. טוב, אז היי, שמי גלי, סליחה על שם הריאליטי. ריאליטי מחנה קיץ גלי. באתי פה בשביל להראות לכולם שאני יכולה, בעיקר למשפחה שלי, כי כאילו הם לא מאמינים בי, אז כזה באתי להראות להם שהכל אני יכולה, ולא רק הם, וזהו. ואני בת 18. מה נשמע בנות? מתאהבות. אוקיי, אז קוראים לי עומר, אני בן 22, וכן, באתי לכאן כי הסלתי בהתערבות חברים שלי, אז לא באתי לכאן מסיבה מאוחדת כזאת, אתם יודעים, התערבות רגילה, וזהו בעיקרון, זה אני אומר. מי רוצה להתחיל איתי? מי? לשבת פה? אוקיי. היי. סליחה אם עכשיו לא שומעים אותי, פשוט זה הקול שלנו. אני אנסה לדבר יותר חזק. היי, מה קורה? קוראים לי מעיין. אני בת 20 ובאתי לפה כדי לאתגר את עצמי קצת וכזה לראות אם אני אמצא חבר, כי אני מחפשת מלא זמן, וזהו בעיקרון. ביי, נתראה. טוב, אז קוראים לי גיא, אני בן 18 ובאתי לריאליטי הזה כי רציתי, וזהו, אין סיבה מיוחדת, פשוט באתי כי באתי, מספיק לחפור. טוב, אז היי, אני שירה, בת 19, באתי לפה כי אמא שלי רשמה אותי וזהו, כזה זה המתנה יום הולדת, כי חיכיתי את זה 1,000,000 שנה, כאילו אני מתה על התוכנית הזאת, אימא'לה, וזהו, כן. קוראים לי שלום, עומרי, וזהו, בן 22, לא יודע. יאללה, ביי אחים שלי, ביי.
היי, קוראים לי שיר, אני בת 19, וזהו. ובאתי פה כי רציתי. ביי. נתראה בריאליטי. יותם. שלום. אני מתה, מי אני מתה עלייך? יואו, כן. לגמרי. כן. כן. טוב, אז אתם בטח שואלים מה אתם עושים פה ומה אתם בדיוק תעשו עכשיו. כן, האמת שכן. כן. אז אני פה בשביל להסביר לכם. אז ככה, עכשיו אני אחלק אתכם לקבוצות, למרות שאתם כבר מחולקים. זה הבנים והבנות. אז מחר אני אביא לכם את הבגדים הרשמיים. בינתיים אין היום שום משימות, כי זה היום הראשון, וגם לא בא לי לעשות לכם. אני נחמדה איתכם היום. תתכוננו כי יהיה לכם משימות מאוד קשות. אז בינתיים מתחיל להיות ממש מאוחר. מתחיל להיות מאוחר, אז אתם תתארגנו לשינה, ואני אראה לכם איפה כל אחד ישן. טוב, עומר, אתה ישן כאן. אוקיי. אוקיי, עומרי, אתה ישן כאן. אוקיי. איתן, אתה ישן כאן. אוקיי. עומרי, אתה ישן כאן. כאן. אוקיי. ואחר חביב, גל. מה? לא, רגע. אתה ישן כאן. וזהו. הבנים, אתם בצד הזה ישנים. מה? את ישנה פה. אוקיי. רומי, מה? את ישנה פה. אוקיי. מעיין, מה? את ישנה פה. לאט יותר. יש. מה? את ישנה באמצע. סבבה. ביי, לילה טוב. טוב, בנות, מה אתם אומרות על הבנים? איזה מגעילה. מה מגעיל בזה בדיוק? כן, רק בנים. זה לא שאמרתי משהו אחר. מה את ישנה? יואו, מה את רוצה? כולה ישנתי קצת. טוב, אני אומרת שכזה, עומר די חמוד, עומר די חמוד. יואו, אימא'לה, בטוח אחד מהבנים. אני אומרת, אף אחד לא חמוד. אז למה שאלת? כי ככה בנים. אוקיי, אני אומרת אף אחד לא מאוהב בך, ואת לא, מאוהבת באף אחד, ובחיים לא יהיה לך חבר. בסדר, מה שתגידי. טוב, יאללה, בואו נלך לישון. סבבה, לילה טוב. לילה טוב. לילה טוב. טוב, בנים, נראה לי נלך לישון. כן, צודק. טוב, לילה טוב. לילה. רוצים לדעת מה נעמה ועומר.
תסלחו לי אם אני מתבלבלת בשמות, אוקיי? כי כזה אני זוכרת את השמות, אני לא זוכרת מה של מי, מה נתתי למי. רוצים לדעת מה נעמה ועומר? עשו? תצטרכו לחכות לפרק הבא. ביי!